אתם הולכים לרכוש דירה יד שנייה. הנה 3 סיבות למה אתם חייבים לקחת חברת בדק בית. סיבה ראשונה, לא תמיד בטוח שבעל הנכס יודע בדיוק מה הולך אצלו בנכס. אם זה מבחינת רטיבויות, אינסטלציה, לחץ מים. המטרה שלנו היא לבצע בדיקה מקיפה לנכס ולהראות לכם את הליקויים שימצאו, וגם כמובן לתמחר לכם שתדעו לאן אתם נכנסים. סיבה שנייה, יכול להיות שבעל הנכס ביצע הכנה לפני המחירה. קצת צבא, טשטש, ושאתם כבר רכשתם את הדירה ואתם פתאום יושבים בסלון ואתם רואים פה נקודת רטיבות, שם נקודת רטיבות, זה הבעיה. פתאום יש הוצאות כספיות שלא תכננתם אותם. בדק בית איכותי יודע לאתר את כל הליקויים טרם הקנייה. סיבה שלישית, בסיום הבדיקה המהנדס יסביר לכם על הנכס ויגיד לכם במידת הצורך האם הוא תקין או שיש תקלות כאלה ואחרות. המטרה שלנו היא לא להפיל לכם את העסקה, אלא לכוון אתכם לקניית הנכס. תהי בונוס ממני, תבחרו חברת בדק בית עם ביקורות טובות שמגיעים עם כלל הציוד הנדרש, והכי חשוב שיהיו מהנדסים.